השיר הזה, איכשהו היה גייד כזה שנוצר, שירה שלי, והם לא ידעו שזה אני שר. אמרו, מי ששר את זה עכשיו, זה מי שצריך לשיר את השיר. וכל פעם קיבלנו את זה בהפתעה, ונוצר איזה סוג של ביטחון שאולי באמת אני צריך לעשות את השיר. כל אחד שומע את קולו, הקול שלו מכיר. אין ספק שאם אני לחנתי את השיר, אז יהיה לי יותר קל להתחבר אליו. העבודה לשירה הייתה פה דווקא קשה מבחינת הטכנית, להתנסות במשהו שאני, אגב, פעם ראשונה עשיתי פה. כל אחד לומד להיות בטוח, ניסה ברור. ההוא שנהנתי אותו בהריסה, אותו בן אדם יושב שווה מול שווה באולפן. אין לי מילה אחרת לתאר את זה, מאשר המילה הפשוטה הזאת, מדהים. לפעמים הקול הזה שלנו אומר ביחד, דיברתם די. להוציא את האמת שלך חוץ על המאזין, זה משהו נורא כיף. כל אחד הוא מישהו, וכל אחד הוא עולם שלם. כל אחד הוא כל קולות כולנו, ואין בו פחד, ואין אולי.